בעקבות הסקירה שעשינו, סיום מוחין, אז יש לנו את האיברים. האיברים, כמו שאמרנו, זה כלי הדם, זה המשאבה, ואת נוזל הדם. אלו המרכיבים העיקריים, כאשר כלי הדם, כמו שהזכרתם, זה עורקים. מה אם הם לא מרכיב עיקרי בדם? רק רגע, עורקים, ורידים ונימים. כאשר גם בתוך העורקים יש לנו קבוצות של עורקים, יש לנו עורקים ראשיים ועורקים משניים, ויש לנו גם עורקיקים, אז כמובן אותו דבר גם קיים לגבי ורידים. והמשאבה שלנו זה הלב. נוזל הדם, נוזל הדם מכיל כדוריות, אבל המרכיב העיקרי שלו זה פלזמה. כלומר, נוזל שמכיל מים ומינרלים ועוד חומרים נוספים שהם חיוניים למערכת ההובלה שלנו, וכמובן יש לנו כדוריות אדומות ולבנות שהם נמצאים בתוך מערכת הדם. אז זה לא האיברים שקשורים פחות או יותר למערכת הדם שלנו, ואני רוצה עכשיו לקשר את מערכת הדם למערכות אחרות. היה מי שכתב עצבים. גלעד, אפשר שאלה? כן. איך הדם מקבל צבע אדום? שאלה מצוינת, עוד רגע. מערכות קשורות למערכת ההובלה. צבע אדום של הדם. אוקיי. סבבה, אז אם שאלת שאלה, בואו נראה מה אתם חושבים. מאיפה הצבע הצהוב, מאיפה הצבע? צבע האדום של הדם. אז מי שיודע, רשות יכול לענות בצ'אט. מי שיודע, אני אתן לכם דקה. אוקיי, לא כולם, לא כולם. אוקיי. יפה מאוד, עידן, נכון. של כוח. אביב, נכון, אתה צודק. יפה מאוד. אז הנה, הסנוניות הראשונות נתנו לנו את התשובה, יפה, גם עידן וגם אביב שם טוב. אז הצבע האדום, מהכדוריות האדומות. ינון, האם זה סיפק את התשובה שלך? גם תמר כתבה, מצוינת, נכון. ולמה הכדוריות הלבנות לא משפיעות על זה? למה זה לא ורוד? אוקיי. למה עוצמת הצבע כל כך גדולה? טוב, זה כבר שאלה דה, נכון, אתה צודק. אוקיי, אז בוא נעשה את זה ככה בשלבים. מאיפה הצבע האדום של הדם? הצבע האדום של הדם זה מהכדוריות האדומות. מיון הברזל שבתוכו. אנחנו מכירים את הצבע של הברזל שהופך למצב של יון בחלודה. עכשיו לברזל, יש יון הברזל, יש לו שני צבעים בולטים, אחד צהוב ואחד אדום. הצהוב בחלודה הוא יותר שולט, אבל בדם הצבע האדום הוא יותר שולט. הכמות של הברזל שיש לנו בתוך הגוף שלנו, בתוך כדוריות הדם, היא יחסית מאוד מאוד קטנה, אבל עוצמת הצבע היא מאוד מאוד רבה. בגלל זה נגיד שיש לבן אדם אנמיה הוא חיוור? כן, נכון, בהחלט כך. עכשיו, למה עוצמת הצבע היא כל כך גדולה? כי זה תלוי במה שנקרא לזה באנגלית, באינטראקציה. בין אור לבין חומר. כלומר, ישנם חומרים שהם בולעים אור בצורה שכאלו שפחות בולעים אור, והתחום הזה הוא יותר תחום כימי-פיזיקלי. אז מכיוון שאנחנו לא מתעסקים היום בתחום הכימי-פיזיקלי, אני לא ארחיב, אבל אם אתה תרצה בהפסקה או אחרי השיעור, אני אוכל להרחיב לך מה זה אומר מבחינת הצבעים, ואם זה מעניין את כולם, אז אני אאחד לזה אולי גם כן שיעור שיהיה בהתאם. אז ראינו את ההרכב של מערכת הדם, ומה שרציתי עכשיו לעשות זה לדבר על
אלו מערכות נמצאות בשיתוף עם מערכת ההובלה שלנו, ואנחנו ראינו שיש לנו כבר מערכת אחת שהיא מאוד מאוד חשובה, זה מערכת הנשימה, שתפקידה, תכף נגדיר אותו, היא מבצעת תהליך של החלפת גזים יחד עם מערכת הנשימה. יש לנו את מערכת העצבים שאחראית על שליטה, ויש לנו עוד מערכת שאני לא בטוח שכולם מכירים אותה, אבל אני לא יודע עד כמה אתם למדתם עליה, מערכת שנקראת מערכת הלימפטית, זו מערכת מאוד סמוכה, ומערכות רבות אחרות, כן, מקבלות שירות. גלעד, הכוונה לבלוטות הלימפה? נכון, זה קשור לבלוטות הלימפה, אנחנו ניגע בזה בחלק הזה של בלוטות הלימפה והחשיבות שלהם. אז יש לנו מערכת הנשימה, אולי נכניס פה גם את מערכת העיכול, גורם, מערכת הנשימה שאחראית להחלפת גזים. כלומר, אלו של החמצן והפחמן דו-חמצני. מערכת העצבים מהווה את השליטה על מערכת הדם. מערכת הלימפה מדברת על אספקת כדוריות, בעיקר לבנות, וספיגת נוזלים עוטפים, מה שנקרא בצקות. כולנו יש בצקות, אבל בכמות קטנה, מי שיש לו כמות גדולה, זאת אומרת שמערכת הלימפה שלו לא עובדת, ואחת הבעיות הגדולות זה המצב שבן אדם לא נמצא בתנועה, כי מערכת הלימפה נעה על ידי שרירים. ומערכת העיכול, מעבר של חומרי הזנה, ומערכת ההובלה. אז אם מה שנתנו פה, מערכת הנשימה אחראית לחילוף גזים, הרי שמערכת העיכול אחראית להובלה של חומרים שחיוניים לאדם לעבוד. אז יש לנו מערכות אחרות שמקבלות שירות, כגון למשל שרירים. אנחנו מספקים לכל מערכת השרירים דם כדי לעבוד. יש לנו גם מערכות אחרות שמקבלות, למשל מערכת השמע שלנו, שהיא גם כן חשובה, מערכת הראייה, מערכת הרבייה, וכן הלאה, בעצם כל מערכת בגוף שלנו מקבלת שירות. מלבד זה... בדם יש חלבון? בדם יש חלבון, בטח. אחרת איך אנחנו נעביר אותו. כלומר, כל מה שאנחנו מקבלים ממערכת העיכול מועבר בדם. יש לנו קצת שומנים שיש להם תפקיד במערכת הלימפה, אבל זה לא באופן ישיר. אוקיי. יש לנו עוד מערכת אחת שקשורה למערכת ההובלה, ואולי אתם לא מכירים אותה, זה מערכת השלד, ומי שיודע איך מערכת השלד קשורה להובלה, אז פשוט שיכתוב לי בצ'אט. איך מערכת השלד קשורה למערכת ההובלה באופן ישיר? מי שיודע. יש לי מישהו השערה? אוקיי. אז מי שרוצה להרים מיקרופון או לצעות? אוקיי, אז מערכת השלד אחראית ליצירת כדוריות דם. בעיקר הגפיים. כלומר, יש לנו בתוך העצמות, אם אתם ראיתם את הלשד העצמות, זה החלק שבו אנחנו מייצרים את הדם שלנו, אז יש לנו את מערכת השלד שהיא אחראית, ולצערי אנשים שהם קטועי גפיים מציבה זו או אחרת, יש להם בעיה ביצירת של כדוריות דם, לאו דווקא אדומות, אלא בכלל כדוריות דם מיוצרות בתוך העצמות. זה ממש מפעל. מישהו שמע על המחלה שנקראת לוקמיה? מישהו יודע על זה משהו? שמעתי, אבל אני לא יודעת על זה כלום. אוקיי, אז תודה רבה.
לוקמיה זאת מחלה שבה נפגעים כלי הדם, נפגעים כדוריות הדם, בעצם זה מין סרטן דם, והמחלה הזאת היא מחייבת השתלה של מח עצם. אז אם מישהו עבר איזושהי מחלה שקשורה ללוקמיה, אז מה שעושים, מקרינים לו את את העצמות של הגפיים בעיקר, כלומר ידיים ורגליים, ומשתימים לו מאדם בריא או מהמצב הבריא שלו, משתימים לו מח עצם מחדש. אז אמרנו, אחראית ליצירת דם בעיקר בגפיים, קוראים לזה מח עצם. אז מי שפיצח פעם עצם, יכל לראות שבתוך העצם הזאת יש רשת של, יש לנו רשת של כביכול עצם, אבל זה לא רשת של עצם, זה רשת חלבונית, שבתוכה יש את המפעל ליצירת כל מערכות ההובלה. אז אמרנו שיש לנו במערכת ההובלה שלושה מרכיבים, כלי הדם, המשאבה והלב, יש לנו גם את נוזל הדם, ויש לנו מערכות שקשורות למערכת ההובלה, כאשר המערכת הנשימה יש לה תפקיד לחילוף גזי, מערכת העצבים זה השליטה, מערכת הלימפה זה הספקת כדוריות, לבנות בעיקר, לא כתבתי, אבל בעיקר לבנות, וספיגת נוזלים עודפים, ומערכת העיכול, מעבר של חומרי הזנה למערכת ההובלה, ומערכת השלד לייצר את הכדוריות. אז זה הסקירה של מערכת השלד, ועכשיו אנחנו רוצים לקחת את מה שראינו עד עכשיו, וגם לנסות לראות איך המערכת עובדת. אז כיצד מערכת ההובלה עובדת. אז בואו נתחיל מהשאלה הפשוטה שכבר התחלנו אותה גם במערכות אחרות. ממתי יש לאדם מערכת? תכתבו לי את התשובה בצ'אט. כל אחד יכתוב את התשובה בצ'אט כדי שאני יכול לראות אותו באופן פרטי. ממתי יש לאדם מערכת הובלה? זאת השאלה שעונים עכשיו. ברוך הבא. מה זאת אומרת ממתי? ממתי? מאיזה גיל? אוקיי. נועם, יפה. אז זה נכון. תכף אני אתייחס. אוקיי, ליאת, תמר, יפה. אוקיי. יפה מאוד, אני רואה את התשובות שלכם. שר, בוקר טוב. בוקר טוב. אוקיי, אני לא רואה את התשובות שלך, אז בבקשה, הצטרפת, אז בבקשה, תכתוב. אוקיי, התשובות שלכם בסדר גמור. אני עכשיו לא מכריע מי התשובה הנכונה, כי היו הרבה הרבה תשובות נכונות, והייתי רוצה עכשיו להתייחס לתשובה הנכונה מהחלק הזה שאתם צופים ונותנים לי את התשובה, מה בעצם השלב שבו אנחנו מקבלים את מערכת ההובלה, ואני רוצה לשתף אתכם בסרטון, אנחנו לא נשמע אותו, אנחנו רק נראה אותו. ואתם תגידו לי בוודאות מה אנחנו יכולים להגיד על הסרטון. אוקיי, מה שאנחנו רואים בסרטון, אנחנו רואים את הסרטון של תחילת התהוותו של העובר. כלומר, מהשלב שבו העובר שלנו נוצר, והנה אנחנו מסתכלים עכשיו על תחילת העובר, ככה נראה העובר, ככה היינו בהתחלה, היינו דומים למעין דג עם איזה ראש, ולאט לאט אנחנו רואים שהמערכות שלנו מתחילות להתפתח, ואנחנו מתחילים לקבל כל מיני סוגים של איברים, שימו לב, לשלב הזה. מה אנחנו רואים בשלב הזה? אנחנו רואים למעלה מין קסקסים כאלו, הקסקסים האלו זה מאפיין לנו את מערכת השלד.
רואים? זה השלד שלנו, ויש לנו למטה כבר נוזל אדום. הנוזל האדום זה המצב שבו אנחנו מקבלים את הנוזל שנקרא נוזל הדם. ושימו לב מה קורה במהלך ההתפתחות שלנו. הנה, רואים את הלב שמתחיל לעבוד? זה השלב שבו אנחנו הופכים להיות בעלי לב. אז עוד פעם, כאן אנחנו יכולים לראות, אני לא יודע אם אתם רואים את זה בבירור, אוקיי. זה מה שאנחנו רואים כאן, זה יש לנו את החבל הטבור, כן? וזה אנחנו שהיינו קטנים, בסדר? היינו דומים למעין איזה לטעה כזאת, משהו דומה לדג, בסדר? ואם אתם יכולים לראות, זה הלב שלנו שמפעם. בואו נראה עוד פעם את השלב. אז אנחנו נקלטים ברחם, זה השלב של קליטת הרחם. זאת, מכאן מתחיל התא, זה תא הרבייה שלנו, תא הרבייה מתחיל להתפצל לחלקים, ואנחנו מתחילים לראות לאט לאט היווצרות של שני מרכיבים, שני תאים, שהולכים ומשתכפלים כל הזמן, עד שאנחנו מתחילים להתארך ולקבל צורה של דג. הדבר הזה הולך ומתארך, מרגע מסוים, שזה ממש בימים הראשונים, בחודש הראשון, אנחנו רואים כבר צבע אדמדם מתחיל להופיע, והצבע האדמדם הזה הולך ותופס את כל מערכת היצירה של הוולד, ובשלב די מוקדם, אנחנו רואים פה בצד שמאל של התמונה, את הלב שלנו מתחיל להתרקם. רואים פה את הלב, והנה הוא מתחיל הלב בעצם לפעול. אז מדובר בעצם בשבועות הראשונים לזמן היצירת הוולד, כבר מאז מתחיל לפעום לנו הלב, והוא פועל בקצב הרבה יותר גבוה מאדם מבוגר. בהתחלה הלב שלנו הוא לא נראה כמו הלב של בן אדם מבוגר, הוא נראה הרבה יותר פשוט, ובשלבים יותר מאוחרים כאשר אנחנו גדלים בתוך הבטן, הוא מקבל צורה של הלב, והצורה הזאת היא צורה שתתעצב עם הזמן. יכולים לראות, אנחנו עדיין לא דומים לבני אדם, יש לנו עדיין זנב. כן, אז מישהו שפעם התייחס אל עצמו, אז רואה שיש לו גם זנב. אנחנו רואים פה גם דברים נוספים של המערכת העוברית בתוכה. ראינו את הלב, בהתחלה הלב חצוי לשניים. עדיין לא מחולק לארבעה חדרים, ולאט לאט הוא הופך להיות מחולק לארבעה חדרים, כמו שאנחנו מכירים, לארבעה מדורים, כמו שאנחנו מכירים אצל אדם מבוגר. אוקיי, אז אנחנו, יש לנו עכשיו תשובה יותר ברורה. מאיזה גיל נוצרת מערכת ההובלה? ממתי? אז התשובה היא מהשלב העוברי, שלב המוקדם העוברי, בשלב המוקדם של יצירת העובר, ומערכת ההובלה ממשיכה להתפתח גם לאחר הלידה, אבל לא זמן רב, כלומר זמן קצר. עכשיו, יש ילדים שאני לא יודע אם יש פה מישהו בכיתה, אבל אולי שמעתם על זה. האם שמעתם על ילד שנולד עם חור בלב? בן דודה שלי נולד עם חור בלב. אוקיי. אז מי שנולד עם חור, חור בלב לא צריך להיבהל. כולנו נולדנו עם חור בלב. כולנו נולדנו עם חור בלב. אבל, מסתם, מהר מאוד לאחר הלידה. כלומר, יש לנו חור בלב בתוך השלב העוברי לכולנו, צריך את החור הזה בתוך הלב, וממש אם הלידה ממש סמוך ללידה, החור הזה בלב נסתם, והוא החלק המשמעותי ביותר של תפקוד של אדם בוגר לעומת אדם צעיר. יש להם תפקודים שונים,
ולכן צריך את החור בלב כדי לאפשר לנו חיים של אדם בוגר. אוקיי, אז סקרנו את מערכת ההובלה שלנו. גילד, אפשר שאלה? כן, בטח. חבל הטבור, למי הוא שייך? לתינוק או לאמא שנושאת את התינוק? בוא נעשה לראות. תסתכל על חבל הטבור. תסתכל על חבל הטבור בסרטון. אנחנו רואים את העובר, זה העובר שלנו, נכון? בשלב מאוחר יותר אנחנו רואים גם את העובר צומח, והוא מקושר לחבל הטבור. רואים את השידוף ממש תקוע, שתדע. מה זה? כן, דן, אני לא שמעתי אותך. רואים את הסרטון ממש תקוע. זה לא תקוע, הוא עוצר. אני בכוונה עוצר אותו. פשוט הוא תקוע. לא, לא, לא. אני עוצר אותו כדי להתמקד. אז אם אנחנו מסתכלים לחבל הטבור, הוא מקושר אל העובר. בסופו של דבר, כאשר אנחנו מסתכלים על העובר, העובר יוצא מקושר לחבל הטבור, אבל הוא לא זקוק לו לחיים שלו. מסתכל רגע, הנה פה רואים את חבל הטבור בצד ימין. הנה פה חבל הטבור. חבל הטבור מכיל דם שבא מהאימא. באזור הטבור, שזה פחות או יותר איפה שמחובר, החבר... אז איך אנחנו נולדים, נגיד, עם סוג דם אחר? לא לכולם יש את הסוג דם כמו של אמא שלו. שאלה מצוינת. הוא לא מחובר ישירות. הוא מחובר על ידי כך שיש לנו יכולת של העברת חומרים, בדומה למה שהיה לכם אתמול במערכת הנשימה. מהם השלבים להעברת חומרים? במקרה שלנו זה היה הגזים בנודיות הריאה. אז הוא עובר דרך תהליך של דיפוזיה. כן, תראו איזה מוזרים היינו נראים שהיינו קטנים. כאן, עכשיו אפשר לראות את זה הרבה יותר בבירור. אפשר לראות פה את החיבור. כאן יש לנו מערכות דם משולבות, כלומר, זה מעין אצבע נכנסת באותוך אצבע. בואו ננסה לראות את זה אם אנחנו יכולים... רואים את זה בצורה ברורה. הנה, נעשה את זה בצורה כזאת. פשוט כלי הדם של האמא נמצאים במקביל לכלי הדם של העובר. זה פשוט נמצא חופף, ובעזרת תהליכי דיפוזיה זה עובר אחד לשני, זה לא נוגע, אבל זה קרוב מאוד אחד לשני, כך שמאפשרת לנו מעברים של חומרים בצורה טובה. בסדר? אז זה היה לנו החלק של מערכת ההובלה. רגע. אז ראינו את התהליך של יצירת הוולד, שזה השלב שבו אנחנו מדברים כבר על יצירת הלב. הלב מפעם מרגע היצירה, ולוקח לנו הרבה זמן עד שאנחנו מפתחים את כל כלי הדם. בהתחלה אין ורידים ועורקים, רק בשלב יותר מאוחר ורידים ועורקים ונימים, ואתם יכולים לראות את התפתחות העובר, שהוא מתחיל לקבל צבע ורוד, בהתחלה הוא יהיה צבע לבן. הצבע הוורוד מעיד על כך שיש לנו כלי דם שרואים אותם. אנחנו יכולים לראות את כלי הדם האלו אצלנו באדם בוגר בשפתיים, שזה בעצם כלי הדם שלנו, ולעיתים גם במקומות אחרים יכולים לראות ממש כלי דם. גם הצבע של האור שלנו הוא ורוד, כי בעיקר הצבע הוורוד נוצר בגלל כדוריות הדם האדומות. אז ככל שיש לנו יותר צבע ורוד, זאת אומרת שאנחנו יותר כלי דם חשופים החוצה, כדי לראות את כלי הדם.